היום אני נמצא בבניין בוטיק מאוד יפה, אז בואו נצא למרפסת ונראה איזה ליקויים יש לנו. נתחיל מוויטרינה. ויטרינה, אין לנו איתום בין רצפה לוויטרינה, אין לנו פקקים. יש לנו פגמים בוויטרינה. שם יש לנו מרווחים פתוחים, מים ייכנסו. פה אף מים סתום. בבקשה, אף מים תקין, אף מים סתום. כל הקיר יהיה שחור. אין לנו סטופרים. אוקיי? הלאה. ברז לא תקין. אם אנחנו נסתכל, יש לנו פה בעיה במעקה. יש לנו פגמים באבן. חרון לא אטום. מפה מים ייכנסו. וזה רק במרפסת, חברים. רק במרפסת.